הדבר הראשון שאני חשבתי עליו כשנכנסתי לכאן זה שהבסיס של המגן דוד מזכיר את התוכניות של מהרנסנס, של תוכניות הביצורים של הרי כוכב. אותו עיר הכוכב, עיר הביצורים עם הכנסייה במרכזה, אחר כך עוברת בעצם במשך השנים עברה המון גלגולים והשפיעה בכל מיני דרכים עקיפות גם על התוכניות של אבן עזר למשל, או על תוכניות של קאופמן, של נהלל, של ערים אידיאליות. היסטוריה מאוד משונה, אני לא זוכרת כעת את כל הסיפור, אבל כשעבדתי על הריה של סוזנה, עבדתי על הרי כוכב, זה שתי הרי כוכב, וזה ציורים שבהם ציירתי 800 בניינים פעמיים, זה עבודה פסיפסית הייתה. אז פתאום אני רואה את העיר הכוכב הזאת, אז אני מרגישה את הדמיון לעבודה הזאת, וגם העבודה הריה של סוזנה שלי מ-93, זאת עבודה שעוסקת בהגירה. עכשיו, סתם כשהריה של סוזנה הוצג בשטרסבורג, זו עבודה ששם ביצעתי, זה היה במסגרת ארוחה ישראלית-פלסטינית. ואני ביקשתי שיתנו לי את החלל הפנימי, וכל הצעירים הפלסטינאים היו תלויים על הגדר של הריה של סוזנה. זאת הייתה תערוכה בגלל שזו הייתה, ארגנו אותה שישה אמנים ישראלים ושישה פלסטינאים. זו הייתה תערוכה נודדת, ו... כיוון שזה היה כזה אירוע פוליטי, אז הגיע דניאל מיטראן וטרוטמן מהפרלמנט האירופאי, והייתה חגיגה גדולה עם פלסטינאים וכל מיני אנשים מהאקדמיה הצרפתית. זה היה אירוע מאוד סימבולי ומאוד פוליטי, עם כל מיני תקוות שהיו, כמו כל מיני תקוות שהיו אז בדרך. אבל אני זוכרת שניגש אליי ב... היו בדיוק אז הפצצות בבוסניה. באותו ערב הם שידרו בחדשות בצרפת את אותי קוראת את המכתב של סוזנה, יש שם הטקסט. ואז ניגש אליי אחד מהאנשים מהקהל, ואמר לי, אם אני יודעת שהרי כוכב האלה השפיעו על התוכניות של הגרמנים, שהם בנו את הקצטים. והוא סיפר לי על קצת מסוים, על אחד מהמחנות ריכוז שהיו בתוך צרפת, שהיה בנוי לפי הדגם, כזה מחנה מס, כן? מחנה ריכוז שהיה בנוי לפי התוכניות של ערי הכוכב. מה יש במבנה של עיר כוכב? זה פוטנציאל של קונטרול, בדרך כלל זה גם היה מוקף מים. אז זה פוטנציאל של קונטרול גדול על... זה בעצם תוכנית צבאית. אמנות היא, בסוף היא נצרכת, אבל זה כבר לא תפקיד האמן בעיניי. האמן צריך להיות הוא ואלוהים בערך, ואחר כך היא בשימוש, כי על הארץ וכי היא נעשית על ידי בני אדם ונצרכת במוזיאונים ונקנית וסוחרים בה ועושים בה מיליון ואחת דברים, אבל היצירה, המחשבת האמנות, איך תראה יצירה הבאה, אני לא רואה בזה שום צד של, שום סוג של חברתי או פוליטי או משהו מהסוג הזה. עכשיו, בזה אני לא מתכוונת לומר שבדיעבד אין לה קיום בתוך מרחב שהוא גם פוליטי וגם חברתי וגם... אבל זה... ובזה אני יודעת שבעמדה הזאת שלי, אני יודעת שאני מה שנקרא לא אופנתית, משום שאנחנו באופנה של הרבה מאוד שנים כבר של אמנות שהיא קהילתית, מערבת קהילה וחושבת מושגים אחרים לגמרי על דו השיח של האמן והצופים שלו. ואני לא התחברתי לזה, ולא רק שלא התחברתי לזה, התרחקתי מזה עם השנים יותר ויותר. זה לא אומר שאני לא יכולה לראות
עבודות שנעשות, נגיד אנרי סלה או כל מיני, או עבודה מהסוג הזה, שעושה עליי רושם גדול, למרות שאני לא הייתי יכולה לפנטז אותה. אני חושבת, אמן לא יכול להיות לגמרי לבד, הוא צריך אדם אחד או שניים לדבר איתו במשך החיים. אוזן, מישהו שיכול, ששומע את התדר שלו היטב. ואני חושבת שאנשים רוצים. אני חושבת שכל אחד מוצא את ה... זה לא יכול להיות פרויקט, זה לא יכול להיות מצב ה... אין שיחה כזאת בעצם. במובן הזה ש... אנשים מוצאים עם מי לדבר, והם נדבקים אחד לשני, ונפרדים, ומוצאים אחרים, וזזים. יש המון הפתעות לאורך השנים בדברים האלה. אנשים שחשבת שאתה לא יכול לדבר איתם, פתאום אתה מגלה שיש לך הרבה מה לדבר איתם, ואחרים שהיה לך כל העולם איתם, והוא מתרוקן. הדברים קורים כמו שהחיים קורים. זה לא... גרתי בתל אביב וחזרתי לגור בדירה הישנה של הוריי, אז אמרו לי, יצאת במרחק של 5 תחנות נסיעה. כאילו פרשת למנזר בגבעתיים, המילה, אני זוכרת את המילים האלה. תמי עזבה אותנו, תמי הלכה למנזר, תמי עננה, היא כבר לא פה. על פני אסור, איפה על פני בכלל, פני, היא לא בארץ. זה שטויות, זה בכלל לא צריך, זה לא, זה ראוי לחיוך, כל הדברים האלה, לא הרבה יותר מזה. אז זה על הקולגיאליות ועל הציפייה לדיאלוג, או שיש דיאלוג, או שאין דיאלוג, זה פשוט סימפל.